טוב, אנחנו חוזרים לעניינים אחרים לחלוטין, חקירות ראש הממשלה, שלשום חקירה נוספת של ראש הממשלה נתניהו, בעניין של תיק 4000, בזק. שלום לעורך דין עמית חדד, סנגורו של ראש הממשלה. אחד מסנגוריו. אחד מסנגוריו, שלום, בוקר טוב עורך דין חדד. בוקר טוב. אז ראינו את ההודעה שהוציא ראש הממשלה אחרי חקירתו. מיד נדבר על כך, על ההודעה מאוד מפורטת, נכון? לא הייתה הודעה כל כך מפורטת בעבר אחרי חקירות קודמות. הייתה הודעה שהייתה, אני לא חושב שצריך לתת ציונים להודעה כזו, להודעה אחרת. לא, אבל היא מאוד מפורטת, כי הייתה תחושה שפה ראש הממשלה כבר רוצה להבהיר היטב מה הטענות שלו בתגובה לכל, מה התשובות שלו בתגובה לכל אחת מהטענות של המשטרה. אני חושב שמה שקרה, מה שקרה זה שהתיק קרס. שמה, סליחה? שמעתי טוב? תיק 4000 קרס. קרס. וכשהתיק קורס, אז צריך לתת לציבור להבין איך הוא קורס ולמה הוא קורס. ומה שיש פה זה דבר מאוד פשוט. התזה שכולם מדברים עליה, שגם אתה מדבר עליה לא פעם, זה שהייתה פה איזו עסקת שוחד. אתה תיתן לי תקשורת טובה, ואני אתן לך הקלות רגולטוריות. מסתבר שלא הייתה תקשורת טובה, ולא היו הקלות רגולטוריות. היה לא זה ולא זה. עד הרבה, אם יש תקשורת טובה, אתה רוצה רעה מבחינתך, אתה רוצה לשנות את זה באמצעות אותן הקלות שהתבקשת לתת. אז בואו ננסה... עמית, אתם משחקים על מגרש שאפשר לקחת את הכדור לכאן או לכאן. לא, אתה משחק על מגרש שאפשר לקחת את הכדור. הדברים נורא פשוטים. לפי הטענה, ראש הממשלה ואלוביץ' סגרו ביניהם עסקה לקבל תקשורת טובה בתמורה להקלות רגולטוריות. כן. אז קודם כל, לפי התזה הלא נכונה הזאת, ראש הממשלה ספג תקשורת חיובית, בשלב מסוים מחליט להכיר טובה או לתת בתמורה הקלות רגולטוריות. רק מה לעשות שכשהולכים ובודקים את הנתונים הקשים, והנתונים הם קשים וברורים, בשבוע שלפני הבחירות, שזה הזמן הקריטי ביותר, זה לא המאני טיים, זה האונלי טיים, כי אנחנו זוכרים את הבחירות ב-2015, אלו בחירות שהזכייה של ראש הממשלה בבחירות הייתה אפילו בגדר פנטזיה, מי שזוכר אז בסקרים, מי שזוכר את השיח שהיה באותו אז זמן. אז אתם אומרים וגם מביא... רגע, ובחלק הזה... באותו פרק זמן קריטי הזה, ראש הממשלה מקבל תקשורת איומה בוואלה. לא שוואלה הוא אתר חשוב, הוא אתר משני ולא מעניין. אבל באותו זמן... הוא אתר גדול וחשוב ומשפיע. הסתכלתי, ותכף נדבר גם על זה, כי זאת אמירה לא נכונה, אבל תכף נדבר על זה. באותו זמן, יש לנו את ראש השבק, שמופיע שם בכותרת ראשית, והוא אומר, נתניהו נכשל ומתחמק מאחריות. ראש המוסד מופיע גם הוא בכותרת בוואלה. נתניהו פוגע בביטחון ישראל. אם שקולה שמדברת על זה שנתניהו יגדיל את מעגל השכול, ועוד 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 כתבות ארסיות, וכל כתבה היא ארסית. התקשורת החיובית כמעט ולא הייתה. עכשיו, כשאנחנו הולכים ובודקים, לא רק את השבוע הזה, אלא בכלל את הרצף, לראות מה היה לפני, מה היה אחרי, אנחנו רואים שהכל סטטי. תמיד תקשורת רעה, תמיד נגד נתניהו. Okay. אבל היא רעה במידה... אז בואו ניקח עורך דין... היא הופכת להיות רעה במיוחד מתי? בשבוע שלפני הבחירות. אז זאת הנקודה. אי אפשר לבוא ולטעון ברצינות, אי אפשר לטעון ברצינות, שנתניהו קיבל, שראש הממשלה קיבל תקשורת חיובית, ולכן הוא נתן הקלה רגולטורית, שהוא לא קיבל תקשורת חיובית. אז ניקח את הנקודה הזאת, רגע, עורך דין חדד, נקודה. הגיע הזמן, דקה, אני תכף אשים נקודה. בעין השביעית, שזה לא ביטון ליכוד, וזה לא ביטון שידוע בחיבה מיוחדת לליכוד או לראש הממשלה נתניהו, אז זאת אותה בדיקה. גם הם מגיעים לאותה מסקנה, מראיינים שם את ראש דסק הבחירות, הוא אומר לא הייתה שום הטעיה. זה לא הולך, הדבר הזה לא הולך. עכשיו זה צד אחד של המשוואה, ויש גם את הצד השני. רגע, לפני שאתה מגיע, ברשותך, לפני שמגיעים לצד השני של המשוואה, שננתח גם אותו. אתה אומר, קודם כל, שבוע לפני הבחירות במיוחד, זה היה איזשהו סי של סיקור שלילי. אז... אם, כמו שמוטי אמר, הסיקור השלילי היה במיוחד לפני הבחירות, לכאורה זה גם יכול לבסס מניע של כן לנסות שבאתר וואלה יאהבו את ראש הממשלה. דבר ראשון. דבר שני, מנכ״ל וואלה, בהקלטות שהוא מביא, ושורה של עיתונאים בוואלה, מעידים אחרת. אז מה, כולם אומרים לא, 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 לא אמת? עכשיו מותר, אין ספק שמותר לבעלים לדבר. זה לא עברה פלילית, אבל יש עדות על מעורבות. ועוד לא דיברנו על ניר חפץ, ועל הקלטות, ועל מסרונים, ועל חומרים אחרים. כן. תכף נדבר על כל הדברים האחרים. נתחיל בשאלות של תמר. אחד, אחרי הבחירות, ראש הממשלה ואלוביץ' לא נפגשים. כדי לבוא ולרקום איזשהו דיל כזה, כמו שעכשיו מדמיינים פה, צריך להיפגש. הם לא נפגשים. אז גם הדבר הזה הולך וקורס. עכשיו, גם אחרי הבחירות, הדברים ממשיכים באותו
הרס במידה מסוימת קבוע שהיה ב-2012 ו-13 ו-14 ו-15. עכשיו, כל מי שקורא וואלה, ואין הרבה כאלו שקוראים חדשות בוואלה. יש לו מעט. זה ניסיון להקטין אותם. אתה מגמד את האתר הזה, ולא אני בצדק. אני תכף נדבר גם על זה, כי אני לא מגמד אותו. אם תעשו, תסתכלו, וואלה נחשב לאתר השני בישראל, אבל אם משווים אותו לוויינט, רואים שהפער הוא פער אדיר. שני אנשים רצים במרוץ, אחד מגיע ראשון, והשני מגיע מקום שני. אני חושבת שימות המשיח הגיעו שמטעם ראש הממשלה, הם ממליצים עליה, ועודים את קבוצת ידיעות, זהו, ימות המשיח הגיעו. אבל ברצינות, אני חוזרת לנקודה, עורך דין עמית חדד. אבל מה שהעיתונאים, כן, אז אני מחדדת את השאלה. מה לגבי העיתונאים שמעידים שזה מה שקרה? מה לגבי עיתונאים שמעידים? אני הקראתי לך מקודם מהעין השביעית. ראש דסק הבחירות, אולי הפונקציונר הקריטי ביותר לשיטת התזה המושחתת שלא הייתה ולא נבראה. הוא אומר, לא היה שום הטיה, לא הייתה שום הטיה. זה מה שהוא אומר, זה לא מה שאני אומר. וזה לא דבר שאני כתבתי. אבל הם לא חושבים, לכל הפחות לא חושבים שהיה סיקור שלילי שם. לכל הפחות ההגדרה הזאת של סיקור שלילי גורף היא הגדרה שאני לא חושבת שמישהו מקבל אותה. אני מכיר אותך מספיק טוב כדי לדעת שאם אני אבקש ממך לבדוק בעצמך, תבדקי. לכי לוואלה, תבדקי את האתר בתקופות האלו. תבדקי בעצמך. אל תקשיבי לסיסמאות, אל תקשיבי גם לי. לכי בעצמך ותקראי את הכותרות באתר. תראי מה כותבים באותה תקופה, תראי מה כותבים לפני, תראי מה כותבים אחרי. אז אולי אפילו כותבים עוד יותר. תקראי את העין. אם ככה, למה הוא דח מנכ"ל משרד התקשורת? לא, רגע, אנחנו עכשיו עוברים לצד השני של המשוואה. רגע. אבל בוא נדבר על זה, כי אני לא מפחד לדבר גם על זה. למה הוא דח, לשיטתך הוא דח, מנכ"ל משרד החוץ? למה מודח כל מנכ״ל ברגע שנכנס שר חדש? זה לא קורה בשיחת טלפון מיד, זה לא קורה כשיש עסקה על הפרק כל כך מהותית, זה לא קורה כשהמנכ״ל מתנגד. אנחנו מתאים את המאזין וחבל. ידע כל מאזין שכשנכנס שר חדש למשרד, הוא מפטר את המנכ״ל. עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה הנכונה. לא בהכרח, משרד המשפטים למשל. בהכרח כדי כך שהיועץ המשפטי לממשלה מתייחס לזה בהנחיה שלו, והוא קובע שכנוהג, יש נוהג שמפטרים מנכ״ל ברגע שנכנס לחדש. עד כדי שלא חייבים לפטר, שמותר לפטר, איך יהיה הבדל? זה רק קורה ב-99.99% מהמקרים. רגע, ברשותך עורך דין עמית חדד, לא רק להסביר... שאל מוטי שאלה, אני רוצה לתת לו תשובה מלאה, כי מגיעה לו תשובה מלאה. השאלה היא לא למה הוא פיטר אותו אז, כי הוא פיטר גם כשהוא נכנס למשרד החוץ, הוא פיטר, ובכל משרד אחר שהוא נכנס אליו הוא פיטר את המנכ״ל, כי זו דרכו של עולם. השאלה היא, למה כשהוא נכנס להיות ממלא מקום שר התקשורת, חודשים קודם לכן, למה אז הוא לא מפטר את ברגר? זאת השאלה. כלומר, מי שלא פיטר... רגע, אנחנו רק נבהיר, עורך דין חדד ברשותך למאזינים, כי בכל זאת מדובר פה בדברים סבוכים, אנחנו מדברים על הטענה שעולה בחקירה, אחד מהחשדות, זה שפוטר המנכ״ל והוכנס איש... מקורבו של ראש הממשלה, פילבר, כדי שהוא יאשר את העסקה שטובה לאלוביץ'. שהפך לימים לעד מדינה, וסותר בעדויות שלו את הדברים שלך. הוא לא סותר את הדברים שאני אומר עכשיו. מוטי, אי אפשר להטות את המאזין, זה לא נכון. איכן אני מטה אותו? אף אחד, הוא לא אומר בשום צורה שהייתה עסקה. אף אחד לא טוען שהייתה עסקה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הצד הזה במשוואה, אז בוא, הגיע הזמן שנפתח גם את החלק הזה במשוואה, ולא נשאיר אותו מצומצם כל כך, שאף מאזין לא יכול להבין מה אומרים. בחלק הזה של אישור העסקה, צריך להבין שלא מדובר באיזה גחמה, איזו קפריזה כזו, בוא נאשר את העסקה. הגיע הזמן לאשר את עסקת בזק יס. מדובר בתהליך שהוא מתחיל ב-2012, וכל פעם יש עוד חלק בו שהולך ומבשיל, הולך ומבשיל. למשל, יש את ועדת חייק, שממליצה, יש את כחלון שמאמץ את זה להחלטת ממשלה. רגע, אז בוא נפרק אחד, עורך דין חדד, אתה עושה עבודה יסודית, אז תרשה לי גם. אבל אי אפשר לא לתת לי לצייר את השרשרת. לא, בוודאי, אנחנו טענה, הכל, אני מבטיחה שלא יהיה דבר שלא תאמר. אבל אתה אומר משהו, אז אני רוצה להתייחס לזה. בבקשה. אתה מתייחס לוועדת חייק, שכחלון באמת צודק, אומר נתון נכון, כחלון אימץ מסקנות הוועדה, שהייתה לבטל הפרדה מבנית. מה העניין? שהאימות של מסקנות הוועדה היה בתנאים שיהיו סייגים, כלומר אנחנו ניתן את זה אם בזק תיתן לנו א' ב' ג' ד' ד' ועכשיו נתנו את זה בלי הסייגים. אמרת משהו מסוים, א' תקרי את דוח ועדת חייק ותראי לי את התנאים שבו. אני כבר אומר לך שאת תחשלי בלמצוא את הדבר הזה. זה המוחת, אוקיי. שניים,
שניים, אני אומר לך שכשאתה הולך ובודק אפילו את הרציונל של ביטול ההפרדה המבנית, למה דרך אגב ועדת חייק ממליצה על זה? אני חושב שאנחנו יורדים פה לרזולוציה שהיא לא רלוונטית כל כך, אבל בכל זאת, אם את מתעקשת, הרעיון הוא שכשאתה מבטל את ההפרדה המבנית, אתה חוסך עלויות. אתה חוסך עלויות, אז אפשר להוביל להורדת מחירים. זה הרעיון בוועדת חייק, חלק מהרעיון. אתה צודק שזה, אגב, ירדנו לרזולוציה, ואתה רצית גם אמרת, יש לי עוד דברים להמשיך, אז בבקשה. אני חושב שצריך לדבר על השרשרת, ולא לבוא ולהתעכב בכל נושא ונושא, כי אנחנו לא נצא מזה. כשאנחנו מסתכלים אחר כך מה קורה, ב-2014, דרך אגב, שר התקשורת הוא ארדן, מנכ"ל משרד התקשורת הוא ברגר, המנכ"ל הקודם, הרשות להגבלים עסקיים מאשרת שאפשר לבטל את ההפרדה המבנית ולמעשה את עסקת בזק יס. היא מאשרת את זה. ב-2015 ברגר הוא המנכ"ל, המועצה לכבלים ולוויין מאשרת גם היא את עסקת בזק יס. ב-2015, וזאת הנקודה הקריטית ביותר, ראש הממשלה מקבל המלצה לחתום. עכשיו, הוא לא מקבל אותה מאיזה איש כזה, כמו שמקודם ניסו לבוא ולומר, איזה אדם שמינית, איזה אדם שהוא אסקופה נרמסת שאפשר לבוא ולהכריח אותו לעשות כך או אחרת, אלא היועצת המשפטית בכבודה ובעצמה של משרד התקשורת, כותבת לראש הממשלה מכתב, שהיא ממליצה לו לחתום על האישור הזה. עכשיו, צריך להבין, אנחנו אומרים המלצה בציבור, בדרך כלל המלצה זה דבר שטוב, אתה יכול לעשות כך ואתה יכול לעשות אחרת. התשובה היא שלילית. כשהיועץ המשפטי אמר לך לעשות משהו, אפילו אם אתה שר, ואפילו אם אתה שר שהוא ראש ממשלה, אתה שואל את עצמך איפה העת, כדי לחתום משהו יותר מהר. אז זה בדיוק העניין. הצוות, אבל בדיוק כמו שאתה בעצמך אמרת. וזה בדיוק מה שקורה. עכשיו, אי אפשר לבוא ולקחת אירוע, שהוא כל כולו מבוסס על הנחיות הגורמים המקצועיים, שאין בו אפילו פסיק אחד של משהו של יותר ממה שאמורים לקבל. אלא הוא עניין פורמלי לגמרי, שהוא מבוסס על החלטות של גורמים מקצועיים, אבל עורך דין חדד, החלטות שלהם גם נטועות עמוק עמוק בהיגיון. עורך דין חדד, אין ספק שהגורמים המקצועיים, אני לא חושב, עכשיו, מה לעשות? זה לא מסתדר. זה לא מסתדר לא בצד של הנתינה, תמיד אנחנו לא מכירים שמרי סף שקיבלו הנחיות או התבקשו בצורה כזאת או אחרת. הצוות של משרד התקשורת היה הצוות, זה נכון שהגורמים המקצועיים, אבל הגורמים המקצועיים הוחלפו, לא היו גורמים מקצועיים אחרים. מי הוחלף? היועצת המשפטית הוחלפה. לא, היועצת המשפטית, המנכ"ל הקודם והסמנכ"לים התנגדו. הוועדה לכבלים ולוויין, המועצה לכבלים ולוויין הוחלפה, מי הוחלף? המנכ״ל והסמנכ״לים הקודמים התנגדו, ומשרד האוצר המשיך להתנגד. גורמי הביטחון הוחלפו, ועדת הריכוזיות הוחלפה, מי הוחלף? אנחנו ממשיכים לספר את אותם אז המשטרה והפרקליטות רוצים בעניין, הרי זה נחשבתי כמו עוד חזק מערכת אכיפת החוק, אז מה, אז מחפשים דברים שלא היו, ממציאים נתונים? לא יודע מה קורה, ולא יודע את מה שאתה יודע. רגע, פרקליט המדינה לא יודע. רגע, עמית, ברשותך. הם החליטו כבר, סליחה, זה שחוקרים זה דבר אחד. אף אחד עוד לא גיבש פה, אפילו לא המלצות, ובטח שלא החלטות. הם חוקרים כי זה תפקידם, אז הם חוקרים. אבל לבוא ולהגיד, הם לא יודעים, למה הם לא יודעים? להפך, הם בודקים את העובדות, מגלים את מה שאני אומר עכשיו, ואני בעזרת השם מאמינים שהתיק גם ייסגר. אין פה תיק, התיק קרס, הוא לא קיים, משני צידי המשוואה הוא לא קיים. עורך דין, עכשיו, באים ומנסים לצייר גם, צריך להבין, בכלל, להיכנס ליחסים האלו של תקשורת, לדבר על סיקור כמתת הבעיות המשפטיות שנוצרות פה, הן בעיות אדירות, אבל אני לא מדבר על התקדימי הזה שבתי. אני מדבר טוב, יש כבר את התקדים על החקירה ב-2000. כן, עורך דין עמית חדד, כן, הנקודות מאוד מאוד ברורות, ברשותך ממש לפני סיום, אתם כתבתם השבוע ליועץ המשפטי לממשלה, שצריך לבדוק מההתחלה בעצם את החקירות גם של ראש הממשלה, וגם של תיק המעונות, לאור הדברים שאמר ריטמן, למרות שאגב הוא אמר אותם גם לפני שנתיים, אז מה חדש כאן, אתם מתכוונים לבקש לסגור את תיק המעונות, פשוט זה כי עכשיו יש כתב אישום? אני לא מתכוון להיכנס לשאלה מה אנחנו הולכים לעשות או לא לעשות, אנחנו התעוררנו לכתבה שהיא אמורה להטריד גם את שני אנשים שמראיינים אותי, והאמת היא צריכה להטריד כל אזרח במדינת ישראל. ראש להב 433 מספר בחקירה שלו, לא בשיח רעים, בחקירה ממש, שראש הממשלה או שפרקליט המדינה מנסים לטפול לו האשמות שווא, או שולחים קצינה להתלונן נגדו. אני חושב שמי שלא רואה את הבעיה פה, מי שלא מזהה את הפרנויה של מי שעמד בראש יחידת חקירות. אתה יודע שלא היה בעל המילה בפועל. ואנשים אחרים היו בעלי המילה. אני לא יודע שום דבר, ואני חושב שזה גם לא משנה. יש דבר שנקרא רוח המפקד. רוח המפקד היא עוד פעם, רוח המפקד מגיעה ליועץ המשפטי לממשלה.
לא, אני לא מדבר על היועץ המשפטי לממשלה, אני מדבר על ריטמן שעומד בראש יחידת החקירות. והוא מאמין, כך הוא מספר, אין לי סיבה להאמין שהוא משקר, שהוא אומר את מה שהוא אומר בחקירה שלו במחש. עמית, עמית, עמית. כן. אני רוצה לשאול אותך להפריע לך ברשותך. אבט, אם לנתניהו, באמת מבחינת נתניהו, אין כלום כי לא היה כלום, אין בעיה, יתכבד להגיע פעמיים בשבוע, ולא לדחות את החקירות, ולא לגרום לכך שיחקרו 4.5 שעות ויגמרו, והכל אחריו. אני רואה הליך אחר לגמרי, לא של אדם שמתנהג כחף מפשע, אלא של אדם של אדם מוטרד. אלו אמירות שבאמת אני מתקשה להבין מה עומד מאחוריהן, הן כל כך משונות בעיניי. אנחנו מניחים שראש הממשלה יש לו רק את החקירות האלו וזהו. אחד, זה דבר שהוא מתעלם מהמורכבות הזו של התפקיד שנקרא ראש הממשלה ומהנושאים הרבים כל כך שהוא עוסק בהם כל הזמן. זה דבר אחד. דבר שני, מי שמתאם את החקירות או מי שקובע שיהיו את הלגים האלו, הרבה פעמים מביאים את זה לפתחנו, כאילו שאנחנו דוחים וכאילו שאנחנו קובעים את זה רק בעוד הרבה זמן. אני אומר לך שחלק גדול מהזמן הוא לא בגלל חוסר זמינות לחקירה, אלא בגלל צרכים של המשטרה. ואני בטוח שאתה גם יודע את זה. עורך דין עמית חדד, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לך. יום טוב. אנחנו כבר שווים. מיד חוזרים עם מוטי גילת ותמר אלמוג. קיה דייז, שבוע מחירות חגיגי בקיה.